אני עם ותק של 25 שנות ניסיון בענף הקידוחים. הקמתי את חברת אלון יסודות בשנת 1995. ומאז אני מבצע עבודות קידוח לחברות המובילות בענף הבנייה. בחברה מספר רב של כלים, העונים על כל צורך המתבקש בענף הקידוחים והכלונסאות בבניין. אנו מתמחים בקידוחים הנמצאים במקומות קשים לגישה, קידוחי בנטונייט, בחול ובמי תהום. פתרונות לניקוז מי גשם ובורות ספיגה. קידוחי דיפון למרתפים, חיזוק מבנים ישנים לשימור ובדיקות קרקע.